מכבי אלקטרה תל אביב ערכה השבוע את הביקור המסורתי שלה בבית החולים מאיר בכפר סבא. זה שליחות, זה חובה. אני חושב שהילדים האלה שנמצאים פה ורואים את השחקנים, זה ממלא אותם אושר, תקווה, וזה המעט שאנחנו יכולים לעשות, זה לחזק אותם ברגעים שנמצאים פה כדי שהם יהיו חזקים ויבריאו ויצאו הביתה. זה השליחות שלנו, מנסה את זה תמיד בכל שעה ובכל יום. אם אנחנו יכולים לגרום איזה חיוך לילד שתיים, אז אתה יודע, אנחנו עשינו את שלנו. אנחנו משתדלים לשלב ולתרום גם על המגרש וגם מחוץ למגרש כמה שיותר, ומבחינתנו זה עושה לנו הכי טוב על הלב. הקבוצה אומנם נמצאת ברצף משחקים מטורף ביורוליג ובליגה, אבל הביקור במחלקות הילדים תמיד מוצאים זמן במועדון. זה הכי חשוב. הכי חשוב זה להיות פה. אתה גורם לילדים לחייך. ראית, הילדים חולים, כשאתה נכנס לחדר הם מתחילים לחייך. זה יותר חשוב מאשר לשמח עשרות אלפי אוהדים. אני כל פעם מתרגש מחדש, אני עושה את זה שנים, זה הנאה צרופה. הם לא יודעים, אבל אני נהנה יותר מאשר הם. יש לי את הזכות לשמח אותם, זה כיף בלתי רגיל. אני מאחל לכולם בריאות, שנבוא לפה כמה שפחות ושיהיו כמה שפחות חולים. הביקור הזה מאוד חשוב לנו, החיבור שלנו אל הספורט, אל מכבי תל אביב, חיבור יומיומי. הביקור כאן עושה חגיגה גדולה לנו כצוות ולכל הילדים וההורים. אני מאוד מעריך את זה, גם אמרתי את זה לגיא גודס, לפיני גרשון, זה משמעותי עבורנו. בית החולים בכלל דוגל בספורט כחלק מאורחות חיים, בטח ובטח מחלקת ילדים. וזה סמל, זה הסמל של המדינה, ואנחנו שמחים להיות חלק ממדינת ישראל ולשתף פעולה עם מכבי תל אביב, כבוד גדול עבורנו. השחקנים והצוות המקצועי עברו בין המחלקות, מעלים חיוך על פניהם של הילדים, הצטלמו עם כל מי שרק רצה, מאחלים לכולם חג פורים שמח. It's important, you know, you always got to try to give back to the communities, and anytime we can take a little bit of time out to try to do that, you know, we'll do that. חג פורים, שזה הרבה שמחה, הרבה חיוכים, אז אנחנו נכנסים לאווירה ומנסים לשמח כמה שיותר ילדים ויוצאים יותר מחויכים מהם.